אנחנו עם יעל אורן, יזמת קהילות, מנהלת קהילת החוקי. היי יעל. אהלן. יעל, בואי רגע נתחיל באחוקי. ספרי לנו קצת אחריות חברתית וקהילה, נכון? זה הראשי תיבות בעצם של החוקי. נכון. החוקי הוקמה, זה באמת קהילה, קבוצת פייסבוק. הוקמה לפני כ-4 שנים. היא התחילה בעצם, היא צמחה מתוך התפקיד שלי בעברי, שהייתי מנהלת קשרי קהילה ב-HP, והרגשתי שהייתי מאוד בודדה בתפקיד. האלמנט של הבדידות חוזר הרבה פעמים בקהילה. ואז הקמתי פורום עסקים שמנהלות קשרי קהילה, ובשלב הרגשתי שאני מחפשת גם את הזרוע הדיגיטלית להתרחב. מתוך זה צמחה החוקי לפני 4 שנים, וכיום מי שנמצא שם זה גם מנהלות אחריות תאגידית, חברתית, מנכ"לים למיניהם, גם סטודנטים או אנשים שמחפשים עבודה. מה שמאפיין את כולם בעצם זה העניין, זה היוזמה. אנשים שרוצים ליזום ולעשות, כל אחד בעמדתו הוא. ובעצם קהילה דיגיטלית, וירטואלית, תגיד לנו רגע עוד מילה, קהילה וירטואלית, קהילה פיזית. אוקיי. תני לנו סימנים, כמו שאומרים. אני אתן סימני הדרך. כן. קהילה, אני פחות מאמינה במושג קהילה וירטואלית, יותר באמת דיגיטלית, כמו שאמרת, אונליין, ויש גם את הקהילה הפיזית, השטח, את און-לייף. כן, ויש אונליין. אונליין, און-לייף. בדיוק. אני מאמץ את זה. כן. היה פעם את האופליין, אבל אנחנו לא רוצים בשליליות, אנחנו רוצים בחיוביות, אז און-לייף, יש לנו און-לייף, טו, און-לייף, O2O. החיבורים האלה, כמובן, קבוצות הוואטסאפ, הפייסבוק, למפגשים הפיזיים. ו-2020, קורונה, אנחנו עדיין בתוך זה מקווים לראות את הסוף, שנת מבחן, לא? ראינו המון עשייה חברתית שצמחה בצורה לא מאורגנת, עצמאית, גם באונלייף, ואני מניח שגם באונליין, נכון? לגמרי. כמו כל דבר בשנה הזאת, באמת היה דברים שצמחו ושגשגו, והיה דברים שדשדשו. לא מזמן עלה אצלנו פוסט תוכן על זה שצומחת לה איזושהי יזמות חברתית בחיפה, והם פחות הצליחו למצוא מועמדים. והם שאלו את עצמם למה, הם שאלו גם את החוקים, אמרו בואו תעזרו לנו לחשוב מדוע. אז החוקים באמת ענו להם, אמרו יכול שלאנשים קשה עכשיו, הם מבואסים מהמצב, אז זה מצד אחד הדשדוש כלפי מטה. יחד עם זאת, אנחנו כן רואים בקהילה, והחוקי יש המון חיבורים ויוזמות שצמחו מתוך החוקי. שמתי לב את האמת שיש הרבה, גם יוזמות מן השטח, הרבה שקשור לקשישים, מעניין יפה, למה. יפה. כן, מאוד הופתעתי גם אם זה ביפו, אם זה ברמלה, רמלה גם היה כל מיני שיתופי פעולה של חרדים, חרדים חילונים, שזה גם משהו מאוד גם חם. יפה. וכמובן שיש את השיתופי פעולה עם הפורום עסקים של המנהלות קשרי קהילה, שבעצם אנחנו מחברים אותם, כדי שזה ווין ווין לחלוטין לשני הצדדים. אני באמת ראיתי גם בקשות, אני יוזמת איזשהו פרויקט, האם מישהו יכול בעצם לקחת חלק או לתרום, או אני מחפשת ספציפית סמיכות, או יש לי איזשהו רעיון, האם מישהו בדבר הזה יש לו מומחיות ויכול לעזור, בעצם דברים מהסוג הזה, שהם אגב, בואי נבין עוד טיפה, בין קהילה, שהיא קהילה סגורה בעצם, נכון? צריך לבקש להיכנס, צריך לענות על שאלות, אני עשיתי את התהליך הזה, כך זמן עד שישרו אותי, אני שמח שבסוף ישרו אותי. בטעות, במקרה. לא, פייר אינאף, ככה צריך. אז קהילה מול, לצורך העניין, קהילה סגורה מול, לצורך העניין, פורום פתוח. שוב, מה היית פה אומרת או ממליצה למי שמנסה להבין? יש יתרונות לכאן ולכאן. הסיבה שאני כן בחרתי קבוצה סגורה שהיא חלק מהקהילה, כלומר, קבוצת פייסבוק לטעמי היא לא קהילה, אוקיי? יש לנו קהילה שבתוכה יש ערוצים, יש קבוצת פייסבוק, קבוצת וואטסאפ, ניוזלטר, מפגשי און-לייף, אוקיי? כל זה זה ערוצים. הסיבה שאני בוחרת כן לעשות את זה קבוצה סגורה, כי זה מייצר איזושהי תחושה של אינטימיות. ואז יש לנו שייכות, משמעות וביטחון. אתה מודע לזה שכל אחד יכול לעשות צילום מסך לטקסט שצילמת, אבל יש איזושהי אווירה סגורה ואינטימיות, ואז אנשים יותר, ככל שאתה נותן יותר, אתה מקבל יותר. אני כן רוצה להגיד עוד משהו קטן, שאמרת שיש שם כל מיני חיבורים, מבקשים סמיכות, אנחנו משתדלים בחוקי דווקא להמעיט את העניין של בקשת תרומות, או דברים וכדומה, כי יש מספיק קבוצות כאלה, והיתרון של החוקי, לעומת קבוצות אחרות, זה באמת שיש שם אנשים שבאמת רוצים ליזום ולתת מהידע שלהם, שזה לא קיים בהרבה מקומות. אנחנו מעודדים את החיבורים האלה על בסיס ידע. יפה מאוד. והקהילה הסגורה אמרת נותנת שייכות, ביטחון. ומשמעות. ומשמעות. דברים שבאמת מקרבים אותנו גם לאותה קהילה שהיא און-לייף בעצם. נכון. ביחס אולי לפחות למה שהרבה פעמים
אנחנו מרגישים או אומרים על פייסבוק, שזה העובדה שזה פתוח בצורה מלאה, לפעמים זה נותן לך חופש, אבל גם לא בהכרח זה נותן לך את התחושת, את שלושת בעצם תחושות שציינת. נכון, והנה אפילו אני אתן פה טיפ למקשיבים, לצופים, שבאמת אני מאוד משתדלת להקפיד שיהיו את אותם מפגשים, מפגשי און-לייף, כי אפשר להמשיך ולהתנהל באונליין, בדיגיטל, זה יותר נוח, זה עבודה פחות קשה, אבל לטעמי חייבים לייצר מפגש און-לייף אחת לחודשיים, אחת לשלושה, אפילו אם זה 10 אנשים, אוקיי? כן. אבל יש משהו לשאוף אליו, יש אופציה לחברי הקהילה להשתייך ולהרגיש חלק. מקסימום קרה לי מספיק פעם יצרי שנאלצתי לבטל בגלל הקורונה, כן. אבל לא להתייאש ולהמשיך לייצר. כן, כדי שיהיה לנו בעצם את שני הרבדים האלה, הרובד האונליין והרובד האונלייף. מה בתור מי שהייתה גם מנהלת קשרי קהילה ועכשיו בעצם מסתכלת על הדברים מיזמת קהילות, מה אחד אולי בוא נגיד הכי ספציפי, מה מנהלי אחריות תאגידית או חברות שפועלות באחריות תאגידית היו יכולות להפיק, היו יכולים להפיק מקהילה כמו החוקי ואולי רחב יותר רגע נסתכל גם בין האחריות התאגידית, נקרא לזה הפורמלית, חלק מהתפקיד, לבין קהילות אונליין. עכשיו הייתי מנהלת קשרי קהילה ב-HP מספר שנים, ושם באמת ייצרתי קהילה של מובילי המתנדבים. אוקיי? גרמתי להם, ייצרתי מהם פורום, ייצרתי מהם קהילה, שהם ירגישו שהם הסיירת. ברגע שיכולתי לה... עובדי HP שהתנדבים, והייתה להם קהילה סגורה בעצם שלהם. נכון. ברגע שהשקעתי מאוד באותם 20 מובילים, יכולנו להגיע לאותם 250 מתנדבים, ולייצר אימפקט רחב יותר. אז אני חושבת שברגע שאת כמנהלת אחריות תאגידית, באמת מייצרת קהילה של עובדים, של אותם מתנדבים, או אותם בעלי עניין שמעוניינים, מעוניינים לקחת חלק, זה מה שיכול להקפיץ לך את העשייה בתוך הארגון. יפה, ואז זה ממש שימוש קלאסי בעצם של קהילה, נכון. בתוך הפייסבוק שיש להניח שלפחות חלק משמעותי מהעובדים כבר נמצאים. אם אנחנו מסתכלים עכשיו על החוקי ועל מנהלי מנהלות אחריות תאגידית, איזה אינטראקציות את רואה או היית רוצה לראות יותר? אני חושבת שזה כל כך win-win, כי המנהלות אחריות תאגידית מחפשות תוכן, כל הזמן, מחפשות תוכן, מחפשות דברים חדשניים, יזמיים, והן לא יכולות להגיע לזה כל הזמן. וכמובן שהפעילים שבשטח, החוקים מחפשים את אותה תמיכה, גם כספית וגם כלכלית, וגם את השם, את המוניטין. אז אם מוצאים את המאץ' הנכון, ואני משתדלת, כלומר, כל ה-20 מנהלות אחריות תאגידית שבפורום נמצאות בחוקי, אולי הן שקטות, אבל הן קוראות הכל, לכן אני מפצירה ביזמים שתמשיכו להעלות דברים, כי יש מישהו שקורא, ויש כאלה שיכולים להעיד שבאמת פנו אליהם. כן. בפרטי. יפה, אז זה בעצם מקום לסקאוטינג, מקום לראות בעצם מה קורה בשטח בצורה שהיא לא בהכרח דרך הארגונים, דבר שאגב ראינו הרבה, מאוד חזק ב-2020, שהייתה המון עשייה עם הארגונים החברתיים הממוסדים, מאורגנים, אבל היו המון צרכים מהשטח, לפעמים צרכים קטנים, שלא בהכרח ברמה הארצית ניתן היה להגיע אליהם, ואז פה יש לנו עוד דוגמה למרחב כזה. אם אנחנו מסכמים, 21, לאן את לוקחת את החוקי, או רחב יותר, לאן את לוקחת קהילות, בתור יזמת קהילות? אז אני אענה על זה בשתי מישורים, את החוקי, אנחנו בדיוק מפתחים היום חוקי שטח, זה אומר שיהיה גם קבוצה ספציפית, החוקי בירושלים. יפה. זאת אומרת שלקהילות גם תהיה איזושהי שייכות גיאוגרפית. נכון, כי עכשיו החוקי מאוד היה לי חשוב, על אף שאני תל אביבית, לצאת מהבועה תל אביבית, והחוקי באמת פרוסה בכל הארץ, אבל לתת עכשיו איזושהי ייחודיות לחוקי ירושלים. החוקי מנהלים, אוקיי, החוקי ניהול, זה יש שתי קבוצות שאנחנו עושות פיילוט איתם, אז זה ספציפית לחוקי, כמו שרוצים להשריש את השפה של החוקי, שזה באמת יצירה, זה מעורבות, זה יזמות, זה ראש גדול, שיגידו החוקי שהבינו על מה מדובר, אוקיי? שנשריש פה איזושהי שפה, אז זה אחד. שתיים, מבחינת הקהילות, אני באמת מאמינה ששיתוף ידע זה כוח. גדלנו, גדלתי בעולם שידע זה כוח, ואנחנו בעולם של 2021 ושיתוף ידע זה כוח. ברגע שנשתף את הידע שלנו, שני הצדדים ייצאו win-win ונזכרים. יפה מאוד, ולזה הייתי מחבר שוב את האמירה על ביטחון, משמעות, שייכות, שגם בעצם נותנים לשיתוף איזשהו ממד שהוא יותר עמוק, ולא משאיר אותו, בוא נאמר, כאיזשהו פתח לדיבור בלבד, בסופו של דבר, לאיזשהו ממד גם של עשייה. נהדר. יעל, תודה רבה, נמשיך לעקוב. תודה רבה.